מעט הברוטה דלידה אלף ימים. כן. נראית האישה שסוחבת את זה. אבל קודם, היום אנחנו בעיצומו של חודש המודעות לטרשת. שלום גיל נתן, מה שלומך? שלום וברכה, נעים מאוד. נעים, אתה אב לשלושה ילדים, 16, 11, 4. ואתה... ואתה תרשתן. כן, חולה טרשת, זו השנה ה-16. וואו. דומים לחיות איתי. בואו, תהפוך אותנו טיפה ליותר מודעים למחלה. אני מניח שעד שאתה לא הפכת להיות חולה טרשת, גם אתה לא היית מודע למחלה כל כך. כן, מסוג הדברים, אתה יודע, שעדיף, אתה לא נכנס אליהם עד שאתה לא באמת בתוכה, מה שנקרא. בגיל 30, איפח גיל 30, התחלתי לסבול מכל מיני תופעות שרצתי בעטיין בין מספר לא מבוטל של רופאים, עד שלאחר כחצי שנה של כל מיני בדיקות, וקיבלתי את האבחון שאני שייך למועדון טרשת נפוצה, הובחנתי כחולה בטרשת נפוצה, והשמיים נפלו עליי. כן. כי הדבר הראשון שאתה עושה זה, מעבר לקבל את הבשורה מהרופא, זה לגשת לאינטרנט ולהתחיל לחפש מה זו בכלל טרשת נפוצה. וכמובן שהרשת עושה לך די שחור. לפני 16 שנה כבר היה דבר כזה, ללכת לרשת ולחפש זה? כן, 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 כן. היו גם קבוצות. תראה מה זה העולם מהר מתקדם. כן, והיו קהילות, פורומים די קטנים, שבהם כמובן שנכנסתי ואתה מתחיל להתייעץ ולקחת בהן חלק. ובשלב יחסית מוקדם, אחרי שנתיים, החלטתי שאני, המחלה לא תוביל אותי, אלא אני אלמד לחיות איתה. כמו שהעמותה של ענת הילון אומרת, לדעת להתמודד ולחיות. אז כן, לומדים לחיות עם טרשת. תגיד, היא לא מחלה סופנית. היא לא מחלה סופנית? לא. לא. תגיד, גם בין התקף להתקף, אתה חולה במשהו, או שיש רגעי קורת רוח שבה אתה יכול... מה זה התקף? אגב, לא שמעתי שבטרשת יש התקפים, אני לא יודע על זה כלום, ספר לי. כן, כן. מחלת הטרשת הנפוצה היא למעשה שייכת לקבוצת המחלות האוטואימוניות, שזה קבוצה לא מבוטלת, ביניהן גם ה-ALS, החמורה מבין כולן, מה שנקרא, שלמעשה המערכת החיסונית תוקפת את הגוף. וזה בא לידי ביטוי בהתקפים. שהם משתנים מחולה לחולה. יש חולים שההתקפים שלהם הם התקפים שמונעים מהם הליכה לפרק זמן מסוים, קושי בדיבור, זרמים, ידיים, רגליים, בגפיים בדרך כלל. נעצור כאן בתסמינים. אני פשוט רוצה שנגיע למה שהתכנסנו, כי הרי לא באנו לדבר רק על טרשת, אנחנו בתוכנית של משפחות פה. ומה שמעניין זה שאחרי שהובחנת, החלטת להקים משפחה, לא? לא, האמת היא שהמשפחה, אני ניסיתי לפני שהובחנתי, וערב לידת בני הבכור הובחנתי. אוהו. הובחנתי, שזה באמת לא קל, חוויה במרכאות לא פשוטה שעברה עלינו, זוג צעיר, ערב לידת הבן הבכור, ועם השנים למדנו לחיות עם המחלה, זאת אומרת, המשפחה מאוד מודעת, מעורבת, דואגת אפילו יותר ממני, יותר מהחולה עצמו. זה מסובך להיות הורי חולה במשפחה, נכון? כי בדרך כלל אנחנו ההורים אמורים להיות ספקי שירות ולא לעמוד במרכז ההסתרחשות הרפואית, פתאום אתה כל הזמן במרכז ולתמיד. בדיוק, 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 זה עם דוגמה הכי קטנה, זה אחד ההתקפים האחרונים שלי לצערי, הבן שלי היה צריך לעזור לי לקום אחרי שנפלתי ולעזור לי לעמוד עד שהתעשתתי ו... עשיתי דרכי לבית החולים, שנקרא. והוא תפקד כל כך טוב כי הוא מודע לטרשת? הוא פחות מבוהל? בדיוק, ממש ככה.
זאת אומרת, אני מעולם גם לא הסתרתי, אני לא ישבתי, כינסתי את המשפחה, תשמעו, אני חולה בככה וככה, אלא זה חלק לא היום יום, אבל הם מודעים, זה חובה שהם ידעו. אני אפילו אחד, הבן האמצעי, הכין עבודה במדעים על אחת המחלות, הם התבקשו והוא בחר בתרשת, לא בלחץ שלי. אני הייתי המרואיין שלו והוא הכין על התרשת, ככה שבאמת לאט לאט אנשים מתחילים להכיר את המחלה, לשמוע עליה לפחות. אני לא מאחל לאף אחד לקחת בחלק. מה הוא שאל אותך ברעיון? שהוא דיבר אותך? ממה נובעת המחלה? מה עושים? איך מתמודדים עם המחלה? שאלות באמת יחסית פשוטות. גם שאלתם קודם ולא עניתי לכם, מה בעצם הטרשת? זה הרי בסופו של דבר זה קצרים במוח, זה כך חוט חשמל שעטוף בפלסטיק מבודד, ומה שקורה זה בעצם מעין קצרים או חתכים כאלה בחלק המבודד, בבידוד, שזה נקרא מיאלין. לא נחמד, אבל בסדר. כן, זה דימוי שאמור להרגיע? כן, תשמעו, אתם יודעים, בטרשת יש חולים במנעד כזה בין קל לקשה, כן? תגיד, כן. אם משפחה שזה אתה התבשרה שאחד מהורי המשפחה הוא חולה בטרשת נפוצה, מה העצות שאתה וזוגתך והילדים נותנים להם? אתם כבר יכולים לתת כאילו ערכת הדרכה? ערכת הדרכה, אתה יודע, אני יצא לי לא אחת לסייע לחולים שזה אתה הובחנו. ערכה במובן הזה של בוא אני אשלח לך איזשהו חומר וזה לא קיים, אבל אנחנו כן, יש לנו כמה עמותות שהבולטת ביניהן היא עמותה של ענת איילון, שהיא מלכר, והיא מרימה דרך אגב את המרוץ והצעדה השנתית. כן, את המרוץ והצעדה השנתית, שתהיה ב-3 ביוני, אני לא יודע אם אתם יודעים. יודעים. 3 ביוני. יודעים. ובאמת זה אחד המקומות שיודע לתת מענה ותמיכה מעבר לגופים טיפה יותר רשמיים שלא יצא לי לשמחתי להגיע אליהם. אז הפייסבוק וכן. אוקיי, מודים לך גיל נתן, תודה רבה רבה. מה תודה רבה לכם? רק בריאות, תודה רבה רפואה שלמה, כן. עכשיו נדבר על העניין הזה של תיאוריית אלו. שימצאו כבר תרופה למחלות האוטו. שימצאו לכל המחלות תרופה. זה א', זה למחלות מעליבות, כאילו הגוף קם על עצמו. זה כאילו שאנחנו לא קמים על עצמנו כל יום, כאילו שאנחנו לא יודעים מה טוב לנו, ואנחנו עושים את ההפך כל יום, בכל דבר ממה עשינו. ברור שאנחנו, זה בסדר, זה רק אלגוריה למצבנו. אופי המחורבן שלנו, אבל פה שהגוף, שאמור להיות תמים וטוב, שהוא קם על עצמו, גופנו ונשמתנו, חד הם מה. כן. חד הם מה, לעשות עם נעל דינם.